הבושה שיכולה להיות מהדבר הזה. אני אגיד לך משהו, בגלל שאמרת את זה, אני אגיד את זה. יש היום, חצרי הרב, אני אומר את זה, אני מכיר את זה ממישהי שאמרה לי את זה באור יהודה. היא אומרת לי, אני כבר 3 שנים יוצאת עם גבר נשוי. והוא כבר מבטיח לי כבר כמה זמן שהוא יתגרש מאשתו. והוא לא מתגרש ממנה. הוא לא עוזב אותה. הוא הבטיח לי. והוא לא עושה את זה. אמרתי לה, מי אתה עזבי אותו? תדעי לך שהוא סוגר לך את המזל. תדע לך, אתה סוגר לבת ישראל קודש את המזל. בזה שאתה עושה את מה שאתה עושה לה. שאתה מבייש אותה, שאתה משקר אותה, שאתה מוליך אותה שולל. זה מה שאתה עושה לה. שווית אותה בשבי גדול. שינית לה את הגורל. הרסת לה את החיים. לא טוב חיים אשתך. לפני שאתה מקפץ בין אנשים, ניסית לתקן. ניסית כמה פעמים. אל תהרוס בית של מישהו אחר. הבית שלך כבר הרוס, במילא, אוקיי. אבל בית של מישהו אחר אל תהרוס. אל תבטיח לנשים אחרות ולבנות צעירות שאתה הולך להתגרש מאשתך ואתה לא הולך לעשות את זה. ואז אתה מכניס אותה להיריון ואתה מבקש ממנה שהיא תעשה הפלה ואתה מפציר בה שאם לא יקרה ככה וככה ואתה תעשה ככה ואתה... אל תעשה את זה. יהיו לך פעם בנות. יהיו לך פעם. ואין דבר יותר רע מזה שהבת שלך תבוא אליך ותגיד לך ואז אתה תיזכר ואתה תפקיע על זה על מה שאתה עשית לבת ישראל אחת. כמו שאמרתי באמצע השיעור, ונגיד גם זה בסוף שלו. בנות ישראל הם קודש. בנות ישראל הם קודש. עם ישראל הוא קודש קודשים.